היי יוש, מה קורה? מה נשמע? היום יום שני ואני מתחילה שבוע אחרון לפני שאני טסה. אני חייבת לעשות גבות, אני חייבת לעשות טיפול פנים, אני חייבת לעשות, להשקיע קצת בעצמי. כמובן שאני הולכת לכל מיני דברים עם אמא שלי לקראת השיפוצים של הבית החדש שאנחנו עוברים, כל מיני דברים שקניתי ואני רוצה להראות לכם אולי. אז מה אם נתחיל עכשיו? את האמת שאין לי כל כך הרבה זמן, אני עוד מעט הולכת לעבודה, עוד איזה 40 דקות, ויש לי זמן קצת לערוך סרטון שרציתי שיהיה לכם היום, שהיום יום שני, אמרתי שהיום יום שני. אתמול עשיתי to-do list וכל מיני דברים שאני צריכה לקנות. יאס! אתמול באמת קניתי חלק מהדברים. בינתיים בואו אני אשמע לכם שיר שאהבתי, אוקיי? מכירים אותה? מכירים את היפה הזאת? קוראים לה שירי מימון, ואני ממש אהבתי את השיר החדש שלה. לא נשאר מאיתנו הרבה, רק כמה שעות קשות. היי, אז עכשיו השעה 21:00 ואני אחרי עבודה ואחרי זה שהלכתי לחפש עם אמא שלי כל מיני דברים ואני בדיוק סיימתי לערוך את הסרטון שציימתי לכם בבוקר על בדיוק זה טוען את זה ונראה לי שזה כבר יעלה מחר ונראה לי שאני אשטוף עכשיו את הפנים ואני אשים קצת מסיכה ונראה לי שככה אני אסיים את הערב שלי למרות שנורא נורא מוקדם ואני גם נורא נורא עייפה ואת האמת שאני צריכה לצבור כוחות ושעות שינה כי בקרוב לא יהיה לי שעות שינה בוקר טוב, היום יום שלישי והחדר שלי נראה פשוט כמו אסון אז התעוררתי עכשיו ועל הבוקר אמא שלי הלכה להביא לי משהו מהדואר שקיבלתי משיין ואני כבר פתחתי את זה ומדעתי את זה אבל בואו אני אראה לכם את זה שוב כאילו היא טישרט חמודה כזאת, היא שחורה, כתוב צהוב, ממש ממש מגניב זה האוברול ותראו איזה חמוד הוא, אני מרגישה כאילו כמו ילדה קטנה אז אוקיי, כאילו בא לי עכשיו ללכת ולעשות צילומים עם האוברול הזה ואז יצא לי השמלה הזו שכאילו, אבל הבוד שלה, הבוד שלה כל כך פלסטיקי כזה, אוי, אני שונאת בוד כזה. וכן, אז יאללה בואו נתחיל. נראה לי שקודם כל אני אצלם, בואו נסגור את העניין הזה של הצילומים. כי גם דודה שלי רוצה לקחת לי את הקיר מנורות שיש לי פה מאחור, ואני לא בא לי שתיקח אותו. אבל כן, כאילו להוריד עכשיו דברים מהקירות זה מרגיש לי שממש אני עוזבת אמרתי כבר להורים שלי, אני משאירה את זה ליום האחרון לשנייה אחת לפני שאני עוזבת אוקיי, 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 אוקיי I'm to do my thing כמה המייקאפ שלי גמור שהגעתי למצב שאני צריכה לעשות ככה ולמצוא שיטות איך להוציא אותו אוקיי, אז אני כבר התאפרתי והתלבשתי, אני החלטתי בסוף לשים את האוברול הזה כי הוא פשוט משגע ואני, אין, התאהבתי בו, בהחלטתי הפיס שאני הכי אשים הקיץ הזה. המצלמה כבר פה מכוונת, האמת שכבר הדלקתי אותה, אני לא יודעת למה הדלקתי אותה, אבל סבבה, אני מדברת פה שטויות. היי כולם, מה קורה? מה נשמע? היום אני עושה לכם סרטון, אני מתחרבשת במילים. טוב, אז אני סיימתי לצלם ותראו איזו הפתעה. זה עושה לי קצת להתגעגע לשיער הארוך שלי, אימאלה. אוקיי, בזמן שאני מנסה לקחת פה תמונה, ואת האמת שהגלשן של מטר מאוד פוטוגני פה, התקשרו אליי שיש לי משלוח והוא בא עוד 4 דקות, אז יש לי 4 דקות לנסות להצלם עוד צעד כמה תמונות. מה יש לי? אוקיי, זה היה אחד הדברים המפתחים לרדת עם ככה, עם כל השיער הזה. זה לא נראה עליי טבעי כמו שזה נראה על אמא שלי, אוקיי? אוקיי, בוא נראה מה קיבלתי. קודם כל אני חייבת להגיד שהם ארזו את זה בצורה הכי הזויה בעולם, כאילו זה נראה כמו כדור כזה, כאילו... וואט? אוקיי, אז זה היה כל הדברים שקיבלתי. אני ממש ממש אהבתי דרך אגב את הבגדי ים הזה, רק פה פנס קטן ולייק. וכן, עכשיו אני צריכה לסדר את כל זה. קצת פחות כיף. טוב, אז די סידרתי את כל החדר כזה, זה נראה הרבה יותר טוב. ועכשיו נראה לי שאני אלך ואני אצלם את כל מה שקניתי וכל מה שקיבלתי בזמן האחרון לקראת המחנה וזה. אוקיי, אם חשבנו שמקודם החדר שלי היה מבולגן, אז מאס לי מהחיים שלי. זהו, לצלם להיום סרטונים ובכללי, אומי גאד, זה היה הסרטון האחרון שצילמתי. זהו, כאילו חוץ מהבלוג הזה. אז כן, אני אסדר את החדר ואני אלך לאכול, ואולי אחר כך אני אלך לסופר פארם, ואז אני צריכה לערוך היום. זהו, זהו, זה מה שאני אעשה היום. היום אני אערוך.
אני עכשיו הולכת בדיוק לשוק באשדוד, כאילו אני כבר באשדוד. אני הולכת לקנות כמה דברים אחרונים שרציתי, הייתי צריכה שעון, אמא ביקשה ממני לקנות לה עוד כמה דברים. מצאתי שעון, הוא עלה לי 50 שקל. שעון דיגיטלי כזה, זהב, בדיוק כמו שיש לי, רק שלי יש מחוגים. זה מעולה. תראו מה מצאתי פה, את האחים של קופיקו מהאוטו שלנו. אתמול קיבלתי מייל מזה שאחראי עלינו, שאני נוחתת בוושינגטון בשעה 7 או 8 בבוקר, ואז הם באים לאסוף אותי בשעה 12. הייתי קצת מבאסה, כי אני צריכה לחכות שם לשדה תעופה איזה 3 או 4 שעות, אבל לא כזה נורא. אני יש שם עוד שתי ישראליות שעושות ביחד איתי, וזה כאילו, זה עוד הרגע, ואני רציתי להיפגש עם כל כך הרבה אנשים, ואני כל כך מסערת שאני עבדתי השבוע, כי זה די תקע אותי מבחינת שעות ולהיפגש עם חברים והכל שלא הספקתי. טוב, אז באתי פה קצת לים להשתזף ו... לא יודעת, סתם לנוח, להירגע. אוקיי, אז אני חזרתי הביתה ותראו איך השתזפתי, כאילו נרדמתי איזה 10 דקות בים. וכן, ורציתי להראות לכם מה קניתי מהשוק. קניתי מלא גרביים חצי כי הייתי חייבת למחנה ואמרו לי להביא מלא מלא גרביים. אני רוצה לקנות בארצות הברית גם את האייפון 8 פלוס, אז קניתי לי כבר מגן שיהיה לי. והדברים האחרונים, למרות שהבטחתי לעצמי לא לקנות יותר בגדים עד שאני נוסעת, אבל הייתי חייבת כי זה היה אחד החמודים, זה החצאית הזו. החצאית הזו מקושרים אותה ככה. אחלה קנייה הייתה לי, ואחלה יום היה לי. ואני ממש ממש שמחה שהשתזפתי ונהניתי והיה לי כיף ומרגיע וטעים. אני חושבת שזהו להיום, אני חושבת שנשאר לי רק לערוך וזהו, אני עובדת בערב. אז אנחנו נתראה כבר מחר וכן, נתראה כאילו עוד שנייה אחת. בוקר טוב, היום יום החמישי ואני נוסעת היום לירושלים כדי לקבל את כרטיסי טיסה או את כל הפרטים וכל הדברים האלה, אז אנחנו נתראה עוד שנייה. אז אני עכשיו הגעתי לקניון ברחובות, כי אני צריכה לקחת מפה עוד אוטובוס, מה? יש לי פה. יש לי מפה עוד אוטובוס שאני צריכה לקחת לירושלים, ובינתיים קניתי שלי המבורגר, כי אני גובה דרה, ועכשיו כולה 11 בבוקר, אבל אני ממשה כאילו 2 בצהריים. בסוף מה שיקרה זה שכל הסרטון הזה זה מוקבינג, מוקבינג אחד ענקי. שאלה, אתם גם האנשים שפשוט שמים ככה מלא צ'יפס בתוך המבורגר? נותנים את זה ביחד, כמו ילדים קטנים. אני לא יודעת מה קרה בזמן האחרון, או שמגדונלדס מנסים להיות קצת יותר בריאים, אבל אני פשוט הפסיקו לשים את המלח לטעים הממכר שלהם על הצ'יפס. אז אנחנו עכשיו קיבלנו את כרטיס הטיסה שלנו! ואנחנו יכולות לטוס ביחד. הטיסה שלנו היא טיסה ישירה כזה לניו יורק, ואז אחר כך משם להמשיך לוושינגטון, ואנחנו עוד 4 ימים! אני לא מאמינה! אני סופר מתרגשת. יש לכם משהו להגיד? יהיה הכי כיף בעולם. וואי, יהיה מושלם! אימאלה, אני לא מאמינה. עכשיו הגענו לשוק מחנה יהודה, ואת האמת שזו פעם ראשונה שאני נכנסת פה בשוק, אז ממש ממש עניינים, יכולנו לאכול בקרובן איפה אנחנו נאכל. טוב, אז אחרי נסיעה מייאשת ביותר נשארנו רק אני ואתם כאן. אני חושבת שאולי הקו האוטובוס שלי מגיע, כאילו תקשיבו, זה ממש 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 מפחיד אותי, בחיים לא חיכיתי במקום כזה הזוי. אני ממש מרגישה כמו ילדה נטושה, כאילו זה רק אני פה באמצע הכביש מחכה לאוטובוס שלי, ואתם פה איתי רק עם מלא. אז הטלפון שלי מת, ועכשיו זה באמת רק אני ואתם. אז כמו שאתם רואים, אני חיה, נושמת ובריאה, הגעתי הביתה כמו שצריך, ועכשיו אני נוסעת לתאיר, כי היום בלילה היא נוסעת עם אמא שלה לברלין, ואני לא אראה אותה יותר, כאילו זהו, זה ממש רגע אחרון לפני שאני טסה. אוי,
הולך להיפרד ממנה. תראו אותה מתארגנת בכבוד, בכבוד, לכבוד הוולוג. לכבוד הוולוג, לכבוד זה שאני טסה למדבר. לכבוד הוולוג, מתוקה. תאורה בכלל עושה אותך מלכת אנגליה. אני גם בלי התאורה מלכת אנגליה, תודה. היא עוזבת אותי שנייה לפני שאני עוזבת אותה. לא הגעני, אני לא ממש שזה קורה לנו, כאילו, אומייגאד, זה כאילו לא אמיתי בכלל שזה קורה, שאני חוזרת מברלין ואת כל הקיץ הולכת להעביר בלעדיה. אני בא לי למות, בא לי למות. לך? את היא ב-United States of America, תעשי לך חיים עם אמריקאים חתיכים, אני אשב פה ביחקה, מהלב שזופה כאילו נלך לים, מהלב שקורה כאילו נלך למסיבות. את תלכי לים ואז יהיה לך שיזוף כזה מאחלת לחמן. תאיר אורזת לה פה את כל הדברים. פנה לי את התיגר, זה המזוודה שלנו מתאילנד. זה המזוודה של תאילנד שקנינו שם, אומייגאד. שתאיר מודדת כיסוי עיניים. איך את בודקת את רמת הנוחות? שלוש צעדים פשוטים. אחד, תוציאו אותו מהאריזה. צעד שני, שימו אותו על הפרצוף. צעד שלישי, פוזה. בוקר טוב, בוקר טוב. היום יום שישי, ולמה הקוקו שלי כל כך... מכוער, כאילו כמה שוונצים בקוקו אחד. היום זה היום של מצעד הגאווה, זה שבוע הגאווה, זה חודש הגאווה הזה. והיום אני נפגשת עם כל החברים מהיוטיוב שלי, עם מי שיכל להגיע. וכן, אז אני נפגשת אתכם בתל אביב, ואנחנו נלך ביחד למצעד הגאווה, ואני ממש מקווה שאנחנו נלך לים. דרך אגב, אתמול ראיתם איזה שיזוף מזעזע היה לי, כאילו... בגלל זה שהלכתי ביום רביעי להשתזף, כאילו, מזעזע. מה אני צריכה עוד? קצת דברים לאכול, להזין את הגוף. תגידו, איך אתם קוראים לזה? אנחנו במשפחה קוראים לזה או אפרשזיף או שנטרוזה. ואני אף פעם לא שמעתי על מישהו שקורא לזה שנטרוזה חוץ ממני. יאללה, אני צריכה לצאת לאוטובוס, אז ניפגש כבר במצעד עצמו. אנחנו עכשיו במצעד, תראו אם אני פה. באתי את הכובע הזה החמוד הזה. סיפה לי. קיצר, עכשיו אנחנו הולכות לכיוון כלשהו שכולם הולכים, ואנחנו הולכים פשוט אחרי האנשים. כי כולם יודעים יותר טוב ממנו. אוו, הרצפה מנצנצת. מזכיר למישהו ולוג כלשהו? אי מלא, אתם לא מבינים? מטורף. הכי חשוב להיות חכם בשמש. שימו לב. לאהובה שלכם שמה תפילה מגנה. הפעם הצטיידתי. חובה. כל הכבוד על. כולם הלכו לים, כולם. כל כך חם. ושלום לשירה. עכשיו אוכלות, כי כבר נהיינו ממש רבות מהים. ואנחנו אוכלות על הרצפה, כי הכל מפוצץ בפנים. בוקר טוב ליום שבת. עכשיו מה השעה מחר? 8 בבוקר, איזה כיף. טוב, אז אנחנו הגענו לים, מתארים בשיעור גלישה היום, והצטרפתי אליה. כאילו, אני לא מצטרפת לשיעור גלישה עצמו, זה סיבור בשביל עצמו. לא, אני לא מצטרפת, אבל אני אלך לתקן את השיזוף המכוער שלי. קצת ללכת, לנוח, כולה 8 בבוקר, אנשים אין לי כוח יותר מדי. חזרה אלינו. אני למחתן. חוויה
אבא, תגיד כנל. כנל. שלא תשרידי שלושה חודשים שם, אז שבוע אחרי המחנה הזה בארץ, אני חותם על זה. אמן ואמן. וואו. בתיאבון. טוב, אז אני עכשיו מתחילה לארוז את המזוודה, וזה הרבה יותר קשה ממה שחשבתי, כאילו. זה כל הדברים שיש לי לקחת. פה כמה דברים על המיטה, שזה התיק שאני לקחת. גם את מטר, פה אני צריכה להבין איך אני מכניסה אותה לתוך המזוודה. לא סתם, אבל תראו כמה ערימת בגדים יש לי פה, ואני עכשיו צריכה לעשות מיון מה כן ומה לא, מה כדאי ומה לא כדאי. אז כן, זה היה השבוע לפני שטסתי, ואני ממש מקווה שאתם נהנתם מהסרטון הזה. בקרוב יהיו עוד מלא סרטונים מארצות הברית, וכמו שאתם רואים, אני כבר בבית החדש, עם תספורת חדשה, זאת על העתידית. או יותר נכון טל מהווה שמדברת אליכם, וכן, אז אנחנו נתראה בסרטון הבא. סורי שאני ככה נראית כמו איזה לא יודעת מה, אתמול נחתתי ויש לי עוד מלא דברים לעשות, אז אנחנו נתעדכן ושלחת לכם נשיקות בינתיים.